פרשת וישלח, רעיונות בעולם הגימטריה לגאולה. כמה בר מזל וכמה מיוחד בנימין, בטח, יש לו פרשה שלמה רק לעצמו. נאמר בכלילות, אבל במובן מסוים זה נכון. לידתם של 11 מתוך 12 בני יעקב, שהם שבטי ישראל, הוזכרו בפרשת ויצא בשבוע שעבר. ולידתו של בנימין, אחד בלבד, אחרון חביב, מוזכרת בפרשה השבוע וישלח. בנימין ייחודי משאר האחים בדרך נוספת. לאמו רחל ולאביו יעקב היו שמות שונים עבורו. כתוב, ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן אוני, ואביו קרא לו בנימין. בראשית ל"ה פסוק י"ח. למרות שכולנו יודעים איזה שם נשאר, תחום הגימטריה יכול לתת משמעות לשני השמות וכיצד הם קשורים לשמותיהם. השם בן אוני שאמו רחל נתנה לו בן אוני, יש ערך מספרי של 119. ביחס לבכי, המילה לדמעה אחת היא דמעה, וערך מספרי של דמעה 119 באותו מידה. על רחל אמו של בנימין כתוב, כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם, על בניה כי איננו. ירמיהו ל"א פסוק י"ד. דמעה היא דמעה אחת, אולם בכי דורש מינימום של 2 דמעות. דמעה שווה 119. 119 פלוס 119, 2 דמעות, שווה 238. מעניין מאוד לגלות שרחל, המילה, השם רחל, יש ערך מספרי של 238 בדיוק. בנוגע לשם שיעקב נתן לבנו בנימין, והשם שכולנו מתייחסים עליו, בנימין באמת היה, והוא מה שמכונה בן זקונים. למרות גם יוסף נקרא כך בפרשה השבוע הבא. אם יוסף נקרא בן זקונים, אז בוודאי שגם בנימין הוא כזה, שכן הוא צעיר מיוסף. המילה זקנה, יש ערך מספרי של 162, למעשה לשם בנימין. יש ערך מספרי של לא פחות ולא יותר 162. שבת שלום.